סדרת הרצאות קצרות המבוססות על הספר תולדות המחשבה האנושית מאת רון שחר. פיזיקה המודרנית, שהיא נושא ההרצאה הזו, עוסקת בתיאור מתמטי של תופעות תנועה. מה שאינו ניתן להצגה כתופעת תנועה, אינו נחשב לתופעה פיזיקלית. תופעות כגון כבידה, מכניקה, חשמל, גלים, תרמודינמיקה ומבנים אטומיים, נחשבות לתופעות פיזיקליות, משום שהן ניתנות להצגה כתופעות תנועה. כשאנו מתארים את תופעות התנועה באופן מתמטי, מתאפשר לנו לחזות את התרחשותן ולאור כך לנצל אותן לצרכים מעשיים טכנולוגיים. יש הבדל מהותי בין תופעות התנועה הניסיוניות ובין הייצוג המתמטי שלהן. המתמטיקה מייצגת יחסים קבועים בין צורות ומספרים שכליים מופשטים, בעוד שתופעות התנועה הן תופעות המשתנות ברציפות ונתפסות באופן חושני. ההבדל המהותי בין תופעות התנועה הניסיוניות ובין הייצוג המתמטי שלהן מחייב אותנו להצדיק את תרגומן ליחסים מתמטיים ולהסביר לעצמנו מדוע התיאור המתמטי תקף מבחינה מעשית. מכאן עולה שהעשייה הפיזיקלית חייבת לכלול גם הסברים תיאורטיים. הפיזיקאים לא הקדישו מאמצים רבים להעמיד הסברים תיאורטיים מסוג זה, משום שהם ראו בחלק התיאורטי של הפיזיקה חלק בלתי חשוב. הם העדיפו להקדיש את עיקר מאמציהם להעמדת דגמים מתמטיים מוצלחים לתופעות, ולאו דווקא להתעסק בהבנת היחס המתקיים בין הדגמים המתמטיים שהעמידו ובין התופעות הניסיוניות. הגישה הרואה בחלק התיאורטי של הפיזיקה חלק פחות חשוב, החלה להתגבש בתקופתו של ניוטון. משוואות התנועה המתמטיות שהעמיד ניוטון היו מוצלחות מאוד, בעוד שהתיאוריה שהעמיד, האמורה להסביר את התופעות ואת העשייה הפיזיקלית עצמה, התבררה כבלתי נכונה. לאור כך, הפיזיקאים החלו להאמין מאותה תקופה והלאה, שקידום הפיזיקה אינו תלוי ברכישת הבנה תיאורטית שלמה של התופעות. מיקוד המאמץ של הפיזיקאים במציאת דגמים מתמטיים מוצלחים, תוך כדי התעלמות מבעיות יסוד תיאורטיות שטרם מצאו את פתרונן, הובילה תוך זמן קצר יחסית להצלחה כבירה בתחום המתמטי של הפיזיקה. בתקופה שבין ראשית המאה ה-18 עד ראשית המאה ה-20, הצליחו החוקרים להעמיד דגמים מתמטיים המסוגלים לחזות את התרחשותן של תופעות ניסיוניות יסודיות בתחומים רבים, במכניקה, בתרמודינמיקה, באסטרונומיה, בחשמל, במגנטיות, בקרינה ובמבנה החומר. עם תום המרוץ המרשים הזה להעמדת הדגמים המתמטיים המרכזיים, החלה ההזנחה התיאורטית לתת את אותותיה. אי ההבנה התיאורטית של ניוטון ושל הפיזיקאים שבאו אחריו, גרמה לפיזיקאים בעת המודרנית לבנות תיאוריות פיזיקליות מופרכות בעליהן. השאלה היא, מדוע עלינו להיות מוטרדים מחוסר ההבנה התיאורטית שלדעתי קיימת בקרב הפיזיקאים? אם אמנם הדגמים המתמטיים שהעמידו התבררו כמוצלחים מאוד מבחינה מעשית. התשובה היא שעם תום העמדת הדגמים המתמטיים המרכזיים, לא יתאפשר עוד להמשיך ולקדם את הפיזיקה באופן מושכל. ההזנחה התיאורטית שנמשכה למעלה מ-300 שנים, לא אפשרה לאחד את תחומי הפיזיקה השונים תחת תורה כללית אחת. אנו נמצאים כיום במצב בו לא ברור באיזה תחום פיזיקלי כדאי להשקיע את מירב המאמצים והתקציבים, ומה הקשר בין סוגי התופעות השונות. בזמן הקצר שנותר להרצאה הזו, אסביר לכם מה הייתה אחת מאי ההבנות התיאורטיות היסודיות של הפיזיקה. כבר אמרתי לכם שהפיזיקה המודרנית עוסקת אך ורק בתופעות תנועה. כדי לייצג את תופעות התנועה באופן מתמטי, אנו חייבים לערוך תחילה מדידות ניסיוניות של מרחקים וזמנים, העומדים ביסוד התיאור המתמטי של תופעות התנועה. השאלה היא, כיצד אנו עורכים מדידות ניסיוניות של מרחקים וזמנים הקשורים לתופעות התנועה? כדי לבצע מדידות של מרחקים וזמנים הקשורים לתופעות תנועה, עלינו להגיע תחילה להסכמה אילו גופים נעים ואילו נחים. נניח שאני רוצה לדעת לצורך ביצוע מדידות, אם אני נח או נע.
כשאני בודק זאת ביחס לרצפה עליה אני יושב, משמע ביחס לקרקע של כדור הארץ, אני יכול לקבוע שאני נח. אולם כשאני בודק את מצבי ביחס לשמש, מתברר לי שאני, יחד עם הקרקע של כדור הארץ, מסתובבים סביב השמש וסביב צירו של כדור הארץ. השאלה היא, אם אהיה במצב מנוחה ביחס לשמש, האם אוכל לקבוע לצורך המדידות שאני שרוי במנוחה? מתברר שאין זה בהכרח כך, משום שמערכת השמש בה אני מצוי, מסתובבת סביב מרכז גלקסיית החלב בה אנו מצויים. האם ביחס למרכז גלקסיית החלב ניתן לקבוע לצורך המדידות אם אני נח או נע? שוב מתברר שאין זה בהכרח כך, משום שביחס לגלקסיות אחרות, גם גלקסיית החלב עצמה נתפסת כמי ששרויה בתנועה. מתברר אם כן, שאין לנו גוף ניסיוני כלשהו, שעל פיו ניתן לקבוע באופן מוחלט מי מבין הגופים נח ומי נע. הקביעה מי מבין הגופים נח ומי נע היא קביעה יחסית, התלויה בגוף לפיו בחרנו לערוך את המדידות. ניוטון סבר בטעות שיש לנו תפיסה ניסיונית של מרחב כללי, ששרוי לכשעצמו במנוחה מוחלטת, שביחס אליו ניתן לכאורה לקבוע מי נח ומי נע. כמו כן הוא סבר שיש לנו גם תפיסה ניסיונית של זמן מוחלט. אלא שאף אחד לא הצליח להצביע על תפיסה ניסיונית מובחנת של מרחב מוחלט או זמן מוחלט עליהם הצביע ניוטון. כל מה שאנו תופסים מבחינה ניסיונית זה רק תנועות יחסיות המתרחשות בין גופים שונים. באופן עקרוני, כל התפיסות הניסיוניות שלנו הן תפיסות יחסיות ולא תפיסות מוחלטות. מרחב מוחלט וזמן מוחלט הם בעצם מושאי מחשבה מופשטים שניוטון ופיזיקאים אחרים הגו ולא מושאים ניסיוניים. אפשר לסכם ולקבוע שניוטון לא הבחין כנדרש בין מושאי מחשבה מופשטים ובין המושאים שאנו תופסים במסגרת הניסיון. ההבחנה הזו חשובה מאין כמותה, משום שהפיזיקה אמורה להיות מבוססת על תופעות ניסיוניות אובייקטיביות ולא על מחשבות מופשטות שאין להן בסיס ניסיוני. בהרצאות הבאות נבחח לדעת שגם הפיזיקאים המודרניים שפעלו לאחר ניוטון לקו באותה בעיה, משמע לא הבחינו כנדרש בין מושאי מחשבה מופשטים ובין מושאים הנתפסים באופן ניסיוני. השאלה שנותר לענות עליה היא, מדוע משוואות התנועה שהעמיד ניוטון התבררו כמוצלחות? התשובה פשוטה למדי. בפועל החוקרים ערכו את המדידות שלא ביחס למרחב או זמן מוחלטים, שהרי אין לנו תפיסות ניסיוניות כאלו, אלא ביחס לגוף ייחוס גדול משותף אחד. במרבית המקרים ביחס לכדור הארץ ובמקרים מיוחדים ביחס לשמש. כלומר, הקביעה אם גוף נח או נע לצורך ביצוע מדידות תנועה נעשתה על ידי כל החוקרים ביחס לגוף ייחוס גדול אחד. לכן הם הגיעו תמיד להסכמה ביניהם בדבר תוצאות המדידה. מכיוון שגם מדידות זמן מתבססות על מדידות יחס בין תנועות של גופים, למשל בתנועת הסיבוב של כדור הארץ לתנועת מחוגי שעון, ביצוע מדידות זמן ביחס לאותו גוף ייחוס הקנו תמיד תוצאות זהות. כפי שנראה בהרצאה הבאה, פיזיקאים לא הבינו עד תום את הדברים הפשוטים למדי שזה עתה הסברתי לכם. לאור כך, הם לא הצליחו ליצור התאמה בין האופן בו נעשות המדידות בפועל ובין האופן בו מתוארות המדידות האלו במסגרת התיאוריות הפיזיקליות שהעמידו. חוסר ההתאמה הזה בין האופן בו נעשות מדידות בפועל ובין ההצגה התיאורטית שלהן, לצד אי ההבחנה הנדרשת בין מושאי מחשבה מופשטים ובין מושאי תפיסה ניסיוניים, באו לידי ביטוי גם בתורת היחסות הפרטית שהגה איינשטיין בראשית המאה ה-20. בזה מסתיימת ההרצאה השישית.